יוטיוב, שלום, יופי, אני קניתי מכשיר קשר, הוא לא בא ככה, הוא בא באריזה, אבל אחרי כמה דקות היה לי לראש להעלות את זה לאינטרנט, לראות למי שרוצה לקנות את זה, למי שווה לו, למי לא שווה לו. אוקיי, זה מכשיר קשר, בכוונה הוצאתי את המכסה, כי כתוב לצאת לאוויר, והוא ניתן דרך השמש תוך 90 דקות. אחרי 90 דקות, הסוללה הותנה. אוקיי, כתוב בהוראת הפעלה, רגע, זה קשה לקרוא, בטלפון, אורך החיים הממוצע של הסוללה אינו כ-20 שעות עבודה בשימוש רגיל. 5% קליטה, 5% שידור ו-90% המתנה. אחוז. זאת אומרת שזה 90% המתנה ו-90 דקות. הוראות הפעלה, מכשיר 8 ערוצים. הנה פה מגיע 8 ערוצים, 8 תדרים יותר נכון, מכשיר תצוגה, אפשרות, זה לא מתצוגה, אפשרות נעילת לוח מקשים, אפשרות להפעלת סורק ערוצים, בקרת השתקת רעשים אוטומטית ומגוון פרטים ועוד וכן הלאה. אוקיי, זה מגיע שתי מכשירים אותו הדבר של מוטורולה. הוא יפה, רק מהטלפון נראה כזה ישן, לא טוב. שנייה דקה. והוא הגיע גם עם זה, שזה לחבר לטלפון. בואו נחבר שנייה, נחשף ונראה איך זה יושב בדיוק. אחרי שחיברתי אותו, ככה הוא נראה, ובכוונה לא שמתי את זה בשביל להראות לכם איך מרכיבים אותו, שזה מאוד קל. רגע, שנייה דקה. אוקיי. אני במצלמה. רגע. זה לא ילך. נכנס. זה האמת.